ברוכים הבאים לישרוטל המלך שלמה, המלון לחופשה המשפחתית האולטימטיבית באילת. על שפת הלגונה אשר בחוף הצפוני באילת שוכן מלון אשר מעניק לכם ולילדים נופש אדיר גדוש בחוויות שנה אחר שנה. היש תענוג גדול יותר מאשר לשבת בחופשה סביב הבריכה עם יקיריכם? בישרוטל המלך שלמה המחודש 2 בריכות שחייה, ממלכת הילדים עם מגלשת מים ענקית, בריכות לקטנטנים והמון פעילויות וכיף. כאן הילדים מלכים וההורים נחים. המלון שופץ והוסב מחדש ונראה כיום אחרת לגמרי, אלגנטי, מזמין, חדש. מראה שמסגיר לכולם מי כאן המלך. גם 420 החדרים והסוויטות שופצו והם נוחים ומזמינים מתמיד. קומות המלך מציעות חדרים מרווחים במיוחד עם מרפסות שמש ושפע פינוקים לאירוח מושלם לכל המשפחה. ישרוטל המלך שלמה גאה בממלכת הילדים, פארק לילדים בחופשה שאין כמוהו בישראל. בממלכת הילדים שמסתרעת על שטח עצום, הילדים הם המלכים, וצוות מיומן דואג להעסיק אותם בפעילויות מהבוקר עד הלילה. תחרויות, קוסמים, סדנאות, ריקודים, משחקי מחשב ותחפושות. חגיגה שלא מפסיקה. האורחים נהנים בספא אספרי, מועדון הבריאות המפואר של ישרוטל המלך שלמה, שבו חדר כושר משוכלל וגם ספא מפנק המציע טיפולי גוף מכל הסוגים. האוכל בישרוטל המלך שלמה מוגש כיד המלך במסעדת שולחן המלך. שם מוגשות ארוחות המוכנות לעיני הסועדים. בברסרי, מסעדה צרפתית ענינה, מוגשים מטעמי גורמה פרובנציאליים באווירה רומנטית. ישרוטל המלך שלמה מעלה מדי ערב תוכנית בידור עשירה להנאת האורחים, ואם אתם מחפשים מקום טוב לסיים בו את הלילה, בואו למועדון הפלטיניום, שבו מתקיימות המסיבות הכי חמות בעיר. ישרוטל המלך שלמה, מלון תוסס לחופשה משפחתית מושלמת. ישרוטל, מלון לכל חלום.